באמצע היום, לא בלילה. אלי, מה אתה מגיב על הלגלוג הזה? לצערי הרב, החוסר כבוד שהם רוכשים לבן תמותה, שהרי האדם נולד בצלם השם, הוא מלמד על יחסם לבית שמש, הוא מלמד על יחסם, לצערי הרב, לכל מה שקורה כאן בבית שמש. אבל בעזרת השם אנחנו נלמד אותם, אנחנו נראה להם שאנחנו יודעים מה זה אהבת חינם, אנחנו נגיד להם מה זה אחווה, שלום ורעות, אנחנו נראה שיש לנו שוויוניות, אנחנו נראה להם בעזרת השם שאנחנו יכולים לחיות ביחד בשלום גם אחרי הבחירות.